אני לנה מיינורט, ולפי הבקשות שלכם, היום אנחנו ממשיכים לשחק בנסו לשבור את העצמות שלכם. כן, זה משחק רובלוקס מטורף, שבו אנחנו באמת מנסים לשבור את כל העצמות שלנו. כי כמה שיותר עצמות אנחנו הולכים לשבור, ככה יותר כסף אנחנו הולכים להרוויח. ובפרק הקודם עצרנו, כן, עצרנו איפשהו בהר הגבוה הזה. והגענו ללבל 11, והסתכלו, כבר שברנו 133 עצמות, ובואו נבדוק כמה עצמות אנחנו נצליח לשבור עד שנגיע עד הסוף. כמה? נו, 200, כן, הגענו ל-200, 205? סבבה. מעניין כמה כסף זה הולך להכניס לנו. 31,000. אז מה, שברנו רק 97 עצמות? 205 זה היו נקיים, וואו. והשיא הקודם היה 131 עצמות. קיצור, תסתכלו, באמת עשינו כמעט 32,000 דולר. כן, אמרתי לכם, אנחנו מרוויחים כסף על זה שאנחנו שוברים עצמות. וחבל שזה רק במשחק ככה. אבל תכלס, לא כזה חבל. כי לא הייתי רוצה כל הזמן לשבור את העצמות שלי, זה נורא כואב. ומהכסף הזה שהרווחנו, אנחנו הולכים לקנות אפגריידים. והאפגריידים האלו עוזרים לנו לשפר את הביצועים שלנו. אבל זה לא כל מה שאנחנו יכולים לקנות. גם אנחנו חוסכים כסף למפות חדשות, או יותר נכון לגבהים חדשים, כי מקום גבוה יותר נותן לנו אפשרות לשבור יותר עצמות. הגיוני ממש. אבל כדי לעלות דרגה אנחנו צריכים לאסוף עוד 850 אלף דולר. אז בפרק הקודם הגענו ללבל הזה, ללבל חמישי, הוא עלה לנו 500,000 דולר, ותכלס הקפיצה הראשונה הזאת היא לא משהו. לדעתי יכל להיות יותר טוב. יאללה, עכשיו אנחנו שוב פעם ננסה לקפוץ מהגובה הזה, ובואו נבדוק כמה כסף אנחנו הולכים להרוויח הפעם, כמה? כמה עצמות אנחנו הולכים לשבור? לא! רק 8, זה לא הגיוני, נו, תמשיכי ליפול, תמשיכי ליפול, הכל בסדר, יופי, כל הכבוד לך! תפלי על הראש! תעשי את זה, נו! בואו ננסה לשבור את הגולגולת, יאללה, תפלי, תפלי כבר, מצוין! נראה לי שעשינו זעזוע מוח. המצב הוא, רציתי להגיד, יותר טוב, אבל רואים שזה לא ממש ככה. הפעם זה רק 25,000 דולר, אבל אנחנו כן יכולים לשדרג. מה אנחנו הולכים לשדרג? Flight Control. שליטת נפילה. ובכלל, בואו ננסה להגיע ללבל 10 בשליטת נפילה. ולאפגריד הבא אנחנו צריכים שיהיה לנו 50,000 דולר. סבבה, נדמה לי שתוך קפיצה אחת אנחנו כן נוכל לעשות את זה. כי יש לנו כבר 19, וזה אומר שאם נעשה קפיצה טובה, נוכל להרוויח יותר כסף. לפחות איזה 30,000, כן? בואו ננסה, אז נופלים למטה, שוברים עצמות, שוברים את הראש, שוברים את הצוואר. נו, תארי לנו מה את יודעת לעשות. תארי לנו כמה עצמות את יכולה לשבור תוך נגלה אחת. בינתיים זה רק 98, 102, אבל עוד לא הגענו לשיא. 109. בואו נבדוק. לא, 23,000. טוב, לא נורא, עולים חזרה ונופלים שוב פעם. כן, עושים עוד קפיצה אחת וממשיכים לשבור את העצמות. מי לא אוהב לשבור עצמות? כולם אוהבים לשבור אותם. כי באמת, מה יכול להיות יותר כיף מזה? מה יכול להיות יותר כיף מכשכואב לכם הרצח וכשאתם שמים גבס? סתם, כמובן אני צוחקת, זה הדבר הכי לא כיפי שבעולם. מי ששבר רגל או יד יודע על מה אני מדברת. כי פעם שברתי רגל, בתאונת דרכים, ולקח לי חצי שנה להתאושש אחרי זה. טוב, עכשיו יש לנו 67,000 דולר, ומה זה אומר? נכון, זה אומר שאנחנו יכולים לקנות את הלבל הבא. את הלבל הבא של שליטת נפילה. האפגרייד הבא יעלה לנו כבר 65,000 דולר, כמעט. טוב, אנחנו צריכים יותר כסף, אנחנו צריכים יותר אפגריידים, אז יאללה, תארי לנו מה את יכולה לעשות, תארי לנו מה את יודעת לעשות, תארי לנו כמה עצמות את יכולה לשבור, נו, תארי לנו את זה. 47 זה לא רציני, זה ממש לא רציני. נו, עכשיו זה יהיה יותר טוב, 92, לא, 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 אל תעצרי כאן, אל תעצרי פה, נו, למה עשית את זה? למה עצרת? 20,000 דולר, לא מספיק, ממש לא מספיק. אז עוד קפיצה אחת. יאללה, בהצלחה שיהיה לך, בהצלחה שיהיה לך מאמי. ווואו, איזה סלטה יפה, איזה סלטה נפלאת. כל הכבוד לך, נו. כן, 62, 67, רציתי שיהיה לנו יותר שברים, אבל לא יצא. 71, אפילו לא מתקרב לשיא. איך עשינו את זה בכלל? איך עשינו 131 שברים בפרק הקודם? זה היה בפרק הקודם, כן? רק 17,000 דולר, לא רציני. בכלל לא רציני. אבל אחרי הקפיצה הזאת אנחנו כן נוכל לקנות את האפגרייד הבא. את האפגרייד של שליטת נפילה.
ונראה כמה כסף נוכל להרוויח אחרי זה. אני מאוד מקווה שיותר ממה שאנחנו מרוויחים עכשיו. לא, אל תעצרי כאן, ומה יש לך? למה עצרת? עוד 20,000 דולר? יש לנו 75,000 דולר? ויאללה, משקיעים את הכסף הזה באפגרדים. הבנתי אתכם, הלבל הבא זה 80,000. ותקשיבו, זה המון, זה באמת המון. כי בקפיצה אחת אנחנו עושים בממוצע 20,000 דולר. אני מאוד מקווה שמתי שאנחנו נלמד לעשות יותר, כן, יותר כסף, כן, עכשיו זה באמת יהיה יותר. כי קיבלנו זעזוע מוח, זעזוע מוח תמיד מכניס יותר כסף. כן, זה אחלה תוספת למשכורת. אבל שברנו בינתיים רק 106 עצמות, כן? בואו נבדוק מה העניינים. כן, 107 עצמות, יש לנו עוד שבר אחד, סבבה. 99 ניקאים, ותוספת של 4,000 על זעזוע מוח. תודה רבה. אבל זה לא שינוי דרסטי, ואנחנו כן צריכים שינוי דרסטי. מה יש לך? למה נפלת? הבנתי למה נפלת, כי כולם נופלים כאן, כן, כי זה בעצם המטרה של המשחק. לפול כמה שיותר, לשבור כמה שיותר עצמות. ואיך אנחנו עושים את זה? תכלס זה פשוט וקל, נופלים למטה ושוברים את העצמות, נכון? נכון. נו, עוד לא הגענו עד לסוף, כן, עוד לא הגענו עד למטה, יופי, כל הכבוד לך. נו, תקבלי מכה מהעץ, לא קיבלת מכה מהעץ. טוב, מקווה שאת מרגישה לא כזה גרוע, אבל רואים שהכל נשבר לה. חוץ מהצוואר וחוץ מהכתף הזאת. וגם הגולגולת שלנו מרגישה סבבה לגמרי. טוב, הפעם אני באמת רוצה להגיע ל-30,000 דולר, כי זה לא רציני, כל פעם אנחנו עושים רק 20,000, זה לא בסדר, זה בכלל לא בסדר. אז יאללה מאמי, תשברי את העצמות, תארי לנו את המקסימום שלך, תארי לנו איך את יודעת לעבוד, או יותר נכון, איך את יודעת ליפול. נו, ולהימהר, ולשבור עצמות, ושוב פעם להימהר, כן, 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 תימהרי ותיפלי. לא הצלחתי, רציתי לעשות לזעזוע המוח, אבל לא הצלחתי לעשות את זה. נו, מה את אומרת? האם עכשיו נצליח להגיע ל-30,000 דולר? ממש לא, הגענו רק ל-21,000 דולר. לא רציני, לא רציני בכלל, ואין לנו מספיק כסף כדי לקנות את האפגרייד הבא. טוב, אז המטרה שלנו זה 30,000, עדיין, כן, 30,000, תוך קפיצה אחת. ובואו נראה כמה סלטות אנחנו נוכל לעשות, בואו נבדוק כמה עצמות אנחנו נוכל לשבור, בואו נראה כמה נקעים אנחנו נקבל בסוף. בינתיים זה רק 117, לא, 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 תמשיכי ליפול, כל הכבוד לך, כן, לא. אל תעצרי, אל תעצרי, אנחנו ממשיכים ליפול, כל הכבוד לך, כן מאמי, כן מאמי, אנחנו ממשיכים ליפול. תקבלי למטה, הכל בסדר, זה לא מפחיד, זה לא כואב, האמת זה נורא כואב, תסתכלו עליה, היא מרגישה על הפנים, היא נראית פשוט כמו חתיכת בשר, כמו חתיכת גומי. 21,000 דולר, לא בסדר. טוב, מאז שיש לנו 100,000 דולר, אנחנו באמת יכולים להוסיף אפגריידים. אז אמרנו שאנחנו רוצים להגיע ללבל עשירי של פלייט קונטרול, של שליטת נפילה. אז הגענו ללבל עשירי, ובכלל בואו נביא את כל אחד מהם ללבל עשירי, כי אם אנחנו לא נשקיע כסף באפגריידים אנחנו לא נוכל להתקדם. וכמו שאתם זוכרים, אנחנו צריכים להרוויח כמעט $1,000,000 כדי לקנות את הגובה הבא. אז יאללה, קפצנו, קפצנו למטה, ובואו נבדוק, בואו נבדוק מה יהיו התוצאות שלנו. וואו, כמה סלטות את יודעת לעשות, כל הכבוד לך. זה היה זעזוע מוח, לא נראה לי, לא נראה לי, נו! איזו פשלה, איזו פדיחה. לא מאמין, זה לא נראה כמו קפיצה מוצלחת. זה בכלל לא נראה כמו קפיצה מוצלחת. אבל וואלה, סתכלו, 51,000 דולר. זה בגלל שקיבלנו תוספת של 30,000 דולר עבור לבל חדש, עבור לבל 12. תודה רבה לכם. קיצור, מתי יהיה לנו כבר $1,000,000 בכיס? מתי? מישהו יכול להגיד, מה זה? זה רוח רפאים? סתכלו, היה פה שיער ועכשיו הוא פשוט נפל על האדמה. זה לא נראה כמו מצב נורמלי, כן? עכשיו זה נעלם לגמרי. Oh my God! המקום הזה הוא מקולל. רוב הסיכויים שזאת הסיבה למה אני לא מצליחה לעשות 30,000 דולר כמו בן אדם נורמלי. יש מצב, כן, יש מצב שזו הסיבה. טוב, בואו ננסה עכשיו עוד ניסיון אחד. אני ממש מאמינה בך, אני מאמינה בסלטות שלך, נו. כן, כן. לא, זה לא היה זעזוע מוח, זה היו פשוט סתם נקעים, סתם איזה שברים. הגענו לשיא, הסתכלו, 138 שברים. וואלה, איזה יופי, הגענו לכמעט 42,000 דולר תוך כפי.
קפיצה אחת, וזה בלי תוספת של לבל חדש. זה פשוט כביכול הקפיצה הרגילה שלי. אז יש לנו 100,000 דולר, ובואו נבדוק מה עוד אנחנו יכולים להוסיף. אחלה הרבה דברים. טוב, אז נתחיל מלמטה. 1, 2, 3, 4, ונגמר לי כל הכסף. כן, סתכלו. היה לי 100,000 דולר, ומה שנשאר לי זה רק 1,001. אבל בואו נבדוק כמה כסף אנחנו נוכל לעשות עכשיו. בואו נבדוק כמה כסף אנחנו נוכל להרוויח אחרי שקניתי את כל האפגריידים האלו. בואו נבדוק. תכלס, לא כזה הרבה. תכלס, מאיפה אני יודעת את זה? כי עוד לא נפלנו עד למטה. אבל אני פשוט רואה שזה 93 שברים. זה לא המון, זה לא הרבה. אז זה אומר שזה לא יכניס לנו יותר מדי כסף, כן? בואו נבדוק. כן, איזה פדיחה, 18,000. נראה לי שזו התוצאה הכי גרועה שקיבלנו היום. טוב, לא ראיתם את זה, לא ראיתם את זה. אבל גוסטבו פרינק ראה את זה. והוא עומד ומחייך, הוא עומד וצוחק עליי. עכשיו אני הולכת לצחוק עליך. מה אתה חושב על עצמך? שאתה יודע לעוף, אתה לא יודע לעוף. אתה גם לא יודע ליפול. כי רק אני יודעת ליפול כאן, כן? האמת לא, סתם אמרתי את זה. האמת לא יודעת למה אפילו אמרתי לו את זה. אבל אוקיי, כמעט נפלנו עד הסוף, כמעט נפלנו עד למטה, וכן, כן, כן, נו. 89, 91, 92, על הפנים. בואו נבדוק כמה כסף הולך להכניס לנו. 25,000 דולר, כמעט 26. לא רציני. המטרה שלנו זה להגיע ל-30,000. לאיזה כיוון אני רצה בכלל? מה אני עושה פה? זה בן אדם? זה באמת בן אדם? מה יש לך? אתה נראה כמו זבוב. ואיך קפצת כל כך גבוה? אולי גם אני יכולה לקפוץ כל כך גבוה? לא, אני לא יכולה לקפוץ כל כך גבוה. אני לא יכולה לקפוץ לשמיים. היי, זה בסה, זה ממש מבאס, ממש. ואתם יודעים מה עוד יותר מבאס? זה שאני שוב פעם לא הצלחתי להגיע עד לסי. כי אני רואה ש-93 שברים זה לא יכניס לנו הרבה. כן, 104, אז המצב הוא לא כזה גרוע. 105, המצב הוא כן די גרוע. 20,000 דולר, לא בסדר, ממש לא. יאללה, מוסיפים למהירות ריצה, ורציתי להגיד שגם מוסיפים לאפגריידים אחרים. אבל אין לנו יותר מדי כסף. טוב. שילמנו את מה שהיה לנו, וחוזרים לקפוץ. או, גוסטבו, אני זוכרת אותך. זה אתה בחליפה. טוב, בואו נראה לו איך צריך לקפוץ. בואו נראה לו איך עושים את זה. נו, אתה מסתכל איפה הוא ברח. הוא נעלם. איפה הוא נעלם? לא, באמת, איפה נעלמת? טוב, לא משנה. 80, יפה, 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 יפה. אז ממשיכים, כן, ממשיכים לקבל מכות, ממשיכים ליפול למטה. נראה לי שזה היה גוסטבו, אבל הסתכלו איפה הגעתי, כן? הגעתי כמעט עד למטה. היי, 89! לא רציני. אפילו פחות מ-20,000 דולר. פדיחה. טוב, אז עכשיו אנחנו שוב פעם ננסה להגיע ל-30,000 דולר, ואם אנחנו לא נצליח לעשות את זה, וואלה. אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות. טוב, אז בהצלחה. בהצלחה שיהיה לנו. כן! אז אנחנו נופלים למטה, מקבלים מכות, תקבלי יותר מכות, מאמי, תקבלי, כן, פלי, יופי, יופי, עכשיו שוב פעם, כן, מצוין, לא, התחלנו לבלום, אנחנו לא צריכים לבלום, אנחנו צריכים לקבל מכות, וואי, חשבתי שזה יהיה זעזוע המוח, מ-21 שברים, זה לא גרוע, יכל להיות יותר טוב, אבל זה לא כזה גרוע, אבל בכל זאת לא הגענו ל-30,000 דולר. וזה אומר שנמשיך לנסות לעשות את זה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ שלי וניפגש אתכם ממש בקרוב. ביי ביי.